טוב, שלום חברים, אנחנו אין פותחים אלא בכבוד אכסניה תחילה. אנחנו לא נצלם את שרה שסורגת עכשיו, אבל זה מוקלט. אנחנו, את סורגת לי צעיף, אז זה בסדר. כולם כאן בדיכאון על הקאובויז. על הקאובויז, לא, בסדר, שנייה. אז מורה ורבותיי, שימו לב, אנחנו אין פותחים אלא בכבוד אכסניה תחילה. אנחנו רוצים להודות באמת משפחת גולדשטיין, שפותחים את הבית לשיעור התורה, וכל המשתתפים, אשריכם. לחיי העולם הבא, אני רוצה לברך אתכם ברפואה שלמה, שתזכו לשפע גדול, ואף אחד לא יצער אתכם, ותזכו לכל הברכות הכתובות בתורה. כתוב, אנחנו בפרק י"ב מסיימים היום את הפרק בעזרת השם, מלכים א', פרק י"ב, פסוק כ"ח, סיימנו בפעם שעברה את הנושא של התייעצות המלך ירבעם, כאילו התייעצות, הוא כאילו מצריך את התייעצות, כן? אבל הוא עושה, הוא פורמלי, פורמלי מה שנקרא. ואז היינו, עצרנו ככה באמצע שאלת המלבים, איך דבר כזה יכול לקרות, אנחנו נסיים אותה בעזרת השם עכשיו. אומר ירובעם ככה, אומר שימו לב חברים יקרים, מה אתם חושבים כזה פשוט, שאדם שם עגלים בארץ ישראל ואנשים שכחו את מה שהיה במדבר? מגמתו, אומר המלבים, הייתה להניע עם מעבודת המקדש. למה? מה שפחות ילכו יותר טוב. אין ספק שראה במעשה זה פנים לכל צד. אל יראי השם, אמר שעשם לשם האל. שכמו שישכון במקדש על שני הקרובים אל כוחים המרכבה, שהיא צורה אנושית מורה על החוכמה. זאת אומרת, הוא דיבר לכל אחד בשפה שלו, ברמה שלו, בגובה העיניים. עכשיו הוא אמר, תכנסו לי פה את החכמים. דיבר איתם דברי תורה וחוכמה וקבלה וקרובים והחוכמה שבקרובים זה שאני יוצר עגל הוא מעין אותו רעיון לא שהשתחוו לעגל והשיא אותם שישכון בבית אל ובדן אל פני שור שבמרכבה שמורה על ריבוי התבועות וכוח השור הוא אומר זה רק אמצעי כדי למשוך לנו שפע אנשים אומרים איזה טיפשים היום עושים חבר'ה היום אנשים עושים דברים כאלה. אני אתן לך דוגמה. יש אחד נוסע באוטו, ואין ישראלי כמעט שאני מכיר בכל אופן, מידל איסטרה נקרא לזה ככה, שבמכוניתו לא תלויה לו איזה משהו מהמראה, משתלשל לו איזה נעל, איזה שרשרת. עכשיו, אוי ואבוי אם נופל לו הנעל מהמראה, הוא לא נוסע. מה זה? זה לא עבודה זרה. הוא מאמין שיקרה לו משהו רע אם לא יתלה את הנעל. מורה ורבותיי, אנשים עושים עגלי זהב כל יום. אתן לכם עוד דוגמה. אנשים עושים עגלי זהב מאנשים אחרים. זה שער הביטחון מלמד אותנו. אתה בוטח במישהו אחר שהוא יהיה הנציג שלך. הוא עגל הזהב שלך. אנשים בדיכאון, הקאבויז היום הפסידו. כמה יום לחודש? היום ה-15 לראשון 2017, הקאבויז לא עלו, נו, זה מוסיף לכם משהו בחשבון בנק? זה הוריד לכם משהו? מי? בסדר, זה... אמן. מה זה מעלה, מה זה מוריד? אתה רוצה לצפות במשהו, תצפה כמה זה... הבל הבלים. תצפה בשיעור תורה. תרוויח העולם הזה והעולם הבא. כן, זה עגל הזהב, אנשים בשבילם האלילים, למה קוראים לזה אלילים? גודס, יש אלילים, נכון? הקאבויז, לא יודע מה השמות שלהם שם. אם יבוא אחד מהם וילחץ לו, ייתן לו חתימה, מה זה? הוא מפרסם את זה, כל הרשתות החברתיות. מה יועיל לך החתימה שלו? בעולם הבא מה ייתן לך? פשוט, אבילים כסילים. אלה עגלי זהב, רבותיי. אנשים חושים, עשו בדל, יש לך בבית עגל זהב. אתה לא עושה מהטלוויזיה שלך בבית עגל? לא צריך לצאת לחוץ, זה בא לתוך הבית. עגל בקופסה שחורה, אפילו לפחות זהב אפשר להמיס, למכור. תיך, לעשות בזה משהו, מה תרוויח? אז לא להסתכל על הפסוקים ולגחך. איזה טיפשים הם היו. אנחנו הטיפשים בעצמנו, שיש לנו עגלי זהב כל שני וחמישי. צריך לזהות אותם. חלקם אנחנו יוצרים אותם, חלקם נוצרו על ידי אחרים, חלקם אולי אנחנו ניצור לעצמנו. צריך לזהר לקחת, לעשות boundaries, גבולות.
מגיע חכם ודורש בתורה ומשכנע אותך שעגל זה בסדר. ומוצא צידוק הלכתי לזה. איך אף אחד לא קם? איזה חכם היה ירבעם שהצליח לסבן את כולם. אולם המבואר בכתוב שתחילה לא עשה כהני במות רק אחר כך. למה? הוא הכניס להם את השינוי הזה לאט לאט. העם כל כך חיכה לעלות לבית המקדש, עכשיו אני אשנה להם את זה. הם עשו את זה בזמן שלמה. עכשיו אני הולך לשנות את התוכנית. ונראה שחשב שכמו שהעם הסכימו לפרק מעליהם כובד מסע המלך ושרים, שבשביל זה מרדו בשלמה ובחרו בשקל מעליהם עול מלכות, כי ירצו לפרק מעליהם עול עבודת בית השם, שהיה גם כן למעמסה עליהם. מה זאת אומרת? הוא אומר, תראה, העם, אני ממשיך עם הזרם, עם השבוג. מה הזרם? העם אמר, אנחנו לא רוצים במלכות שלמה, ברחבעם. אוקיי, ביטלתם את המלכות? כתר מלכות כבר הלך, נתלבש עכשיו על כתר תורה, גם את זה נוריד להם. כתר העבודה והתפילה. הרי למה הם התלוננו שהם רוצים את המלך? עבודה קשה, מיסים. אז עבודה קשה לעלות לבית המקדש לירושלים? שלוש פעמים בשנה? כל כמה חודשים? במקום להבין שזה ציווי מהקדוש ברוך הוא, נותן לך אנרגיה וחיות לחיים ארוכים, טובים ושלבים. יראת השם תוסיף חיים. ושנות רשעים תקצורנה. אתה צריך כל הזמן לשאוף שיהיה לך חיים ארוכים. על ידי קיום תורה ומצוות. יראת השם תביא אותך לזה. השם יוסיף לך שני. אבל הוא לא חשב ככה. הוא לא יאכפת לו מהחיים של האנשים. לא יאכפת לו מהמזל שיקצורנה. העיקר שאני לא אתבזה. אני רובה מצחקו עליי. מחר את כולם בנזין עדשים, את כל העם. ועם רוב הקורבנות על כל חטא והשם ונדם ותרומות מעשרות וכדומה. זה הוא לא יכול לדבר לחכמים. מה קרה לכם? קורבנות, מעשרות? מה תגיד צדיקים יגידו לו? קסמת, זה חובה, זה הלכה, זה תורה, זה מצווה. אז איתם הוא דיבר עם החכמים, עניין של הקדושה שאנחנו מקדשים את החומר. אני מקדש את החומר על ידי שאני בונה ויש לי כוונות, אני מכניס בזה כוונות. כמו שיש קרובים. בית המקדש. ולעמך אומר דיבר, חבר'ה, הרבה כסף מבזבזים, העם איתי, הנביאים איתי, יראה להם חתימות, תאמינו לי מה שאני אומר לכם, רק את טובתכם אני מבקש, תבואו איתי, נחסוך לכם הרבה כסף, תעשו מצווה בקלות, תוכלו ללכת הרבה יותר משלוש פעם, ליד הבית אני אביא לך. דיבר אליהם לכיס. ועל כן עשה להם תבנית העגל, שציור העגל מורה החופשית, להגיד להם שהם חופשיים מכל עבודה, ובזה יפטרם בין מעבודת המקדש, בין מעול המצוות בכלל. ובהתחלה לא בנה בית במות כלל, וחשב כי ישמחו העם אם יהיו פטורים מהבאת קורבנות וזבחים. אז הוא עשה להם תרגילים, הוא עשה רק עגל ומזבח שאפשר להקריב, קל. אתם יודעים איך כל דבר מתחיל, נכון? בהתחלה מביאים קרוון, ואחר כך עושים מבנה קבוע, ואחר כך מוסיפים, ואחר כמה שנים יש עולם ומלואו. הסתכלו בתמונות הראשונות, זה התחיל בקרוון. זו הנקודה שהמלבים רצה להתמקד בה, לומר לך, תיזהר מהאנשים של אלה מדברים כך ולאלה כך, כדי להשיג מטרה שהיא כולה מטרה אישית. זה בסדר שאדם מתאים את עצמו לציבור, לזה אנחנו לא מדברים. אבל הייתה פה תרמית שעם ישראל שילם ביוקר עליה. אומר הרד"ק, איך הוא דיבר להיגיון הפשוט של האנשים. אם תסתכלו ברד"ק בפסוק כ"ח, מה הוא אומר שם? שאל עצה, האח יעשה, והסכימה עצתו עם היועצים אותו, שיעשה שני עגלים. תראו, הסכימו איתו. ולמה? חבר'ה, זה לכבוד ולתפארת. פיתה אותם בדברים.
אמר להם, הלא ידעתם כי המלכות נחלקה ברצון האל, כמו שאמר לי החיה של עוני הנביא. מה הוא אמר להם? שזה יהיה הגמש הרצון של השם. מה הוכחה? מי דיבר איתי? נביא? לא המצאתי את זה. שאלו את שאר הנביאים, כולם יגידו לכם אותו דבר. זאת אומרת, אם השם רוצה בי ובחר בי, אני יודע מה אני עושה. אני אכשיל אתכם. אנשים נכנעו מלפניו, הורידו את הראש. אם כן, האל לא רצה במלכות בית דוד, ולא רצה גם כן בירושלים, שהוא מלכות בית דוד, אמר לי, הנה כל הסיבות, אני אמין לכם רשימה, למה אין לכם, אין לכם לחפש בירושלים? אם השם היה רוצה אותם, למה ממנה אותי? ממנה אותי? אתם צריכים, ואתם לא שומעים לי, אתם עוברים על רצון השם. זה גם האדם הכי פשוט מבין. אתה מורד במלכות שמיים. מה, אתה יודע מה יש לו בלב? אתה יודע שהכל זה עניין של גאווה? הקדוש ברוך הוא יודע. זה צדיק, זה תמים, רוצה לעזור לנו. אם כן, הוא אומר להם, נעשה מקום אחר שתבואו ותסבחו שם. אז למה העגל? אמר להם, הלא אהרון עשה לישראל עגל, אתם חושבים שאהרון טיפש היה? אני לא מגיע לנעל שלו. עגל אשרות השכינה בו במקום משה שלא היה להם, גם אתם, אתה, שאין לכם מקום השכינה שהוא ירושלים, איך הוא קבע את זה? הוא קבע להם שאין להם מקום, יש להם, אבל הוא קבע שלא. נעשה עגל, נעשה עגל במקומו לאשרות שכינה בו. לפיכך, זה עזוי הדבר הזה. לפיכך אמר אל אלוהיך ישראל אשר הילוך אומר המצרים, כמו שאמר בעגל המדבר, כי לא הייתה כוונתו לעבודה זרה. למה עשה שניים? כדי שלא הטריח את ישראל שלא יבואו, שיבואו כולם למקום אחד. הוא מתחשב בעם, ממש יפה מצידו. נכון, איזה ירובעם זה, איזה פויה כזה, נכון, כזה פויה? כמה ירובעם יש בינינו? כמה אנחנו לפעמים הולכים שבי אחרי טיפש כזה או אחר, מקופל כזה או אחר? המחשבה צריכה להיות כך. זה פטנט שאני יכול לתת, טיפ שאני שואל לכל מי שבא לשאול שאלות כאלה ואחרות. כן לעשות? לא לעשות. ללכת? לא ללכת. אתה תשאל את עצמך שאלה לפני שאתה הולך לבצע את מה שאתה רוצה לעשות. מה השאלה שתשאל? השאלה הזאת תעזור לך, יפתור לך הרבה בעיות. אתה תשאל, האם מה שאני הולך לעשות עכשיו, הקדוש ברוך הוא ישמח או לא? זה הכל, כבר אתה 80% תשובה קיבלת. מה שלא, תשאל את הרב. יש עכשיו מסיבת רווקים רווקות. ללכת או ללכת? מי יש שם? זה בקדושה התארה, יש ריקודים, מעורב, צנוע, לא צנוע, אז תבין לבד. השם ישמח או לא ישמח? ללכת לשיעור, לא ללכת לשיעור. עכשיו, השם ישמח או לא ישמח? לצפות בכדורגל או זהו, זה כבר פתרת לך את רוב הבעיות. כך היו צריכים לחשוב, מה הוא רוצה, מה הוא מחפש? זה רצון השם? עכשיו, יש פה בעיה. אנשים שואלים, למה לא שאלו את הנביא? בטוח שאלו, מה הנביא אמר להם? אנחנו הסכמנו, מה שהוא אומר, זה בהתחלה היה. אבל איזה נביא? היה שילוני... עידו. עידו בא אחר כך בפרק י' ג'. עידו עשה להם... זה לא יודע אם נגיע היום. אומר המדרש כך. אמרו חז"ל, ירובעם עשה כנס, הזמין את כולם, שם מתחת לכל כיסא ומעל כל כיסא פתק מדבקה עם שם של היושב, הזמנות מראש. מחר כל מנה $500 לצלחת. והושיב שם רשע ליד צדיק. אמר להם, האם תחתמו על כל מה שיעשה? אמרו לו, הן. אמר להם, מבקש אני להיות מלך. אמרו לו, הן. אמר להם, תעשו כל מה שצווה עליכם. שמה אני מלך? שמעו לי, אמרו לו, כן, אתה הכי ראוי. אמר להם, אפילו לעבוד עבודה זרה? אמרו לו, חס ושלום. אמר לו הצדיק, אמר לו הרשע לצדיק, האם עולה על דעתך שירובעם יעבוד עבודה זרה? אלא רוצה לנסות אתכם, אתם מקבלים את דבריו. ואף אחיה שילוני טעה וחתם.
מסתובב לו ירובעם עם פתק, דף, מגילה ככה, חתומה על ידי הנביא. צריכים לשמוע כל מה שאני אומר. קיצורו של עניין, בואו לא ניכנס לכל מה שכבר דיברנו עליו, איך הוא משך את לבעם, ודרך הארוכה, ועבודה זרה וכל זה, זה, סליחה, שעבודה היא יכולה לעשות גם קרוב לבית. זה הבנו, ואת זה, אמן, ואת זה אפילו, האנשים הכי חכמים הסכימו. עכשיו, תשימו לב איך הלב של האדם לא יכול להחליט כאשר מדברים רגש ושכל. רגש אומר, תהיה עם הקדוש ברוך הוא, תהיה מנביאים. שכל אומר, חבל על הכסף. שמה עבדתי כל הזמן? השכל מתגבר. מי נתן לך את הכסף? השם. סימן שהשם רוצה שתעשה ככה. השם רוצה שאני אחסוך. אומר הרלב"ג, ויבעץ המלך, רוצה לומר שלקח העצה הזה בדרך שלא תסור המלוכה ממנו. הוא רצה שיטה איך הוא משתלט שלא יוכלו להזיק לו. ועשה לו שני עגלי זהב ומשך לב העם ואמר, הנה רב לכם הדרך מעלות כולכם לירושלים, כי ישיגכם לאות רב. ולזאת הסיבה גם כן עשה להם שני עגלים כדי שלא יצטרכו לכולם ללכת למקום אחד, כי יכבד עליהם. ולזאת הסיבה גם עשה להם כהנים מאיזה שיהיה מהשבטים. חבר'ה, מאיפה כהנים יכולים להיות? מי זכה לזה? אהרון. למה אהרון? סתם ככה הערת אגב. למה? בגלל שמשה כבר היה עסוק. שתי בחורות עשו משהו אקסטרה מצווה וזכו שתי הבחורות האלו. באחיות. אחת מבוגרת, אחת בת חמש. כהנים, לוויים ומלכות. אמר לה פרעו לשפרה ופועה, יוכבת ומרים להרוג. לא שמעו למלך ותחיינה. לא רק שלא שמעו, הם גם עשו אקסטרה להחיות. עכשיו מה שעשינו נעשה יותר, נבדוק שהיולדת תהיה בריאה, שהילדים בריאים. עכשיו אקסטרה נעשה. הוא אמר ככה, אתם אצלי, אתם משלי. ויעש להם בתים. מה זה בתים? בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות. שבט לוי היה גדול. למה נבחר דווקא מאהרון ולוי ומשה מלווי? למה? בגלל הזכות של שתי הבחורות הללו הצדיקות, האמא והבת, שהקריבו מסירות נפש. הם לא התעסקו איזה אחד עבריין מהשכונה, המלך שיכל להוריד להם את הראש ברגע. אנחנו מוסרים נפש להציל. רגע, מה אתם צריכות להציל? שימות הילד, יש לכם פיקוח נפש. הדם שלכם, הדם של התינוק לא יותר אדום שלכם. הם בני נוח, הם לא חייבים בתורה המצוות. מותר לבן נוח, שם שאלת הגעה, מותר לבן נוח לעשות הפלה? רצח. את צודקת. בן נוח, אצלו זה נחשב רצח. הדין שלו יותר חמור. דוקטור גוי שהרג ילד, ודוקטור גוי שהרג יהודי, לא שמותר לדוקטור גוי, בדוקטור גוי זה הדין שלו על פי התורה מוות, רצח. לא כנס עכשיו למסלול, למה? אצל היהודי זה אחרת, לא, הדין הוא לא דין מוות. זה סתם הערת אגב. ומלכות ממי? ממרים. איך מלכות ממרים? כי התחתנה עם מי? כלב בן יפונה. כלב יפונה איזה שבט? והשולשלת שהולכת עד לדוד המלך. זאת אומרת, מסירות נפש על קיום תורה ומצוות מביא אותך למלכות. כלב בן יפונה בכלל לא מוזכר בשושלת. לא. אם תקרא את ספר רות. צודק. אבל הוא מהמשפחה, זה ככה המסלול, והם זרזי המלכות שזכו עד דוד המלך. הלאה. אז אומר הרלב"ג ככה, והנה מגיע לפאנצ'ליין שלו, תראו איך זה. וכאילו הטעה אותם ואמר שבזה יוכלו לעשות עתה בזולת בית המקדש. אתם יכולים לעבוד, קיים תורה ומצוות בלי בית מקדש, ולא לתת את כל הכבוד והגדולה לשבט לוי. מדבר על מידת הקנאה שלהם. תגידו לי, אלה השבט לוי חשבו שהם בעל הבתים פה?
סתם שאלה שאני לא מבין איך אף אחד לא עלה על זה. איפה הלווים גרו? מי יודע? הפיצה בישראל. לא, אין להם בעת. אין להם נחלה, נכון? היה יותר בעצם. איפה הם גרים? היה להם יותר. כל עיר, כל שבט צריך לתת מגורים ללוויים. עכשיו, אדון ירובעם עושה לעצמו בית מקדש כזה, שעובדים אצלו. נו? הלווים מה עושים? משרתים. אבל הם לא יכולים שייכת לעבוד אצל ירובעם. הם קשורים רק לעבודת בית המקדש? נו? מה הם עושים? תראו בסוף הפרק עוד שני פסוקים. אתם תראו מה קרה ללווים. מאות ואלפים מהם היו צריכים לעשות. אומר הרלב"ג הצדיק ככה, ומי הפלא? לא רק אתם מתפלאים, גם הרלב"ג. איך ישימו ישראל עצתו לעבור על דברי התורה בזה? להקים קורבנות בחוץ, הריסו רבמות. שכחתם שעשו בכלל חוץ מבית המקדש, עשו להקריב בחוץ. ועל ידי זרים. רגע, מי מקריב? מה, אתה כהן? מאיזה שבט ירובעם? אפרים. ולהאמין בעגלי הזעם שהם האלוהים, שרוציאו ישראל מארץ מצרים. וידמה כי לא עסקו ישראל בתורה, אך היו אוכלים ושוטים ושמחים. תקופת הזהב. אומר הרלב"ג, אני אגיד לך למה. למה הם בגדו בקדוש ברוך הוא? למה בעתו במקדש, בשכינה שהוא ישרה שם, בכהנים בלוויים, בשבט יהודה? כי כולם אוכלים ושותים, לא הולכים ללמוד תורה. שאין לך לימוד תורה, זה ההידרדרות. ההידרדרות היא פטלית. וככה הגיעו זה, בלי תורה, ולא רק זה, אוכל, שותה ושמח, ושלום עלייך נפשי. בבקשה. כשכתוב ויעש כהנים לקצות העם אשר לא היו מבני לוי. איזה פסוק את? רצת קדימה? כן, אנחנו נגיע לזה. מה השאלה? אז השאלה, זאת אומרת, הוא עשה מעם שהם כהנים. בדיוק, בדיוק. הוא בחר לו אנשים שקיבלו ג'ובים. וזה הרבה כסף. כולל עיקר הפוינט. מה? כמו היום. כולל עיקר הפוינט. זה. מה שקורה היום. כן? אמן. כהנים הכוונה שאדם מכהן. כן. את יודעת מי היה, דרך אגב, הכהן הגדול? מי זכה להיות הכהן הגדול שם? אני צריך כהן גדול הרי, לא? לא יותר. תכף אתה תראה מי היה הכהן הגדול. כמו שקדם את תחילת מלכות שלמה, וזה היה סיבת נופלם באלו החטאים. אומר הרלב"ג, תדע לך, כשאתה לא לומד תורה, כשאתה לא הולך לשיעורים, כשאתה מבזבז את הזמן שלך עם משחקים וטיפשויות וביטול תורה, ההידרדרות היא מיידית. וזה משפיע. רגל זהב. אנשים אומרים, תראה, לא היה לי זמן. האמת, לא היה לי זמן. תראה, יראו לך בגיל 120 שלמבריקס היה לך זמן. ואיך קראו לאלה שהפסידו עם קאבויז ואינדיה? לזה היה לך זמן. כשאתה רוצה למצוא זמן, אתה מוצא זמן. מה תענה? מה תענה ליום פקודה? אם אתה מחלק את הזמן, ניחא. עשית גם מבריקס, עשית גם זה. נו, לפחות אתה לומד. יש אחד כל ראשו, ראשו ורובו, מונח בשטויות, באבלים. אתה שומע שולחן שבת, אתה מזמין אורחים, שעה מדברים לך הבלים שלא מוביל לשום מקום, ושולחן שבת הופך להיות השם ירחם. דרך אגב, מותר לדבר על כדורגל וכדורסל או פוליטיקה בשבת? הלכה? לא, עדיף לא. הלכה מותר. עדיף לא. אם זה עושה לך, נותן לך עונג שבת, כן, אבל עדיף שלא. אין על מה לדבר. למה מדברים על זה? אדם הרי כאן.
אין לו תורה, מה ידבר? תן איזה חידוש, תן איזה הלכה, דבר איזה. מצד שני, יש, בהחלט, ומצד שני, בגלל מה שמתרחש בעולם, כן? בגלל שהכל זה הפוך על הפוך, ורואים את זה גם לפי התורה, שזה נפח להרבה פעמים לסיבורה של... לא רק נבואה, אבל לא... אני מסכים, לא אומר אסור לדבר פוליטיקה. רגע, כמו היום, כמה אומות הצביעו? כן, זה מה? 70 אומות. נגדנו? כן, ב... להקים שתי זוגדות. כן. 70, בדיוק, זה המספר. 70 אומות. יאי, יאי, מורה ורבו, את הימות משיח, אשריכם, אני רוצה להגיד לכם, אשריכם שאתם יושבים פה עכשיו ללמוד תורה. זה הציפורי. תודו לשם שנתן לנו כוח, תודה לאת, אף אחד לא, בוא נגלה לך סוד, אף אחד לא אוהד ציון, אין, אנשים אין להם אינטרס אישי, אין להם עניין בך, לך תראה את סוריה, נהרגים מאות ואלפים, שוחטים ילדים פצצות, לא מעניין אף אחד, מדי פעם, זה אומר להם, אין נפט, אין מדיהם שום דבר, מה ירוצים מהם? אין עניין איתם, זה לא אכפת להם שימותו כולם, מי עוזר לכל הרבה מהפצועים? אנחנו בעצמנו, ישראל, עוזרים לאויבים. איפה יש עם חסד כזה? ומה? יריקות אנחנו מקבלים מהם. אבל קודש ברוך הוא איתנו. למה עם ישראל היום מלא תורה, מלא שיעורים, נפתחים בתי ספר, גני ילדים, דת. בשמיים לא היה דור כזה. תסתכל על הצד החיובי. אני רק רוצה לסיים מה שאומר הרלב"ג. הם שכבר ראו בימי שלמה שנעשו תועבות בירושלים, מתועבות הגויים אשר התחתן בהם שלמה. ומזה המקום פרצו החטאים האלה בכל ישראל. מה זה, אתם יודעים, בזמן שלמה, מה זה בזמן שלמה? אנשים שלו בעצמם הרי באו משלחות איתן. במשלחות המשיכו לעבוד את כל מיני תקסים, סוגי לבוש ובגדים כאלה. שלמה לא עבד עבודה זרה, הוא לא יכול להשתלט על כל אנשים שהיו סביבו. ממילא יהודים שנמצאים רואים. אתה רואה, זה משפיע. למה לא תראו הפגנות של דתיים נגד מצעדי גאווה כאלה ואחרים? זה נדיר, לא חושב שיש דבר כזה. אני לא ראיתי דבר כזה שאני מסתכל ביוטיוב החדשות שם. אין. למה? מה אני אכל להפגן? ניקח את הילד שלי שיראה את הדבר הזה? אני חושף אותו לזה. אני לא צריך. כשאתה הולך להפגין או משהו, או לעשות משהו נגד משהו, תדע לך שאתה נחשף אליו. זה משפיע. מה לעשות? אתם יודעים שאחד הכללים החשובים, זה שאדם הולך לענות למישהו בענייני אמונה ופילוסופיה, או שהוא הולך להתווכח עם אנשים, קודם תלמד. אם אתה לא בקי, אל תדבר. למה? הוא יכול להשפיע עליך. החכמולוג הזה משפיע עליך, כן, עליך. מאוד משמעי. אני יושב בשיעורים, למד תלמידים, חוזרים אל אחר כמה זמן, אבל, מאיפה בא כל האבל הזה? הייתם חזקים, הריות. לא, הוא שאל, לא אני, הוא שאל. בטח, חשבתי אותו פעמיים באיזה סעודה, בירה, נרגיל, לא יודע מה, והשפיע עליך. מי אמר שיש? כל הזלזוע הזה נקרא לצים. מושב לצים לא ישב. מה זה לץ? לץ זה לא לצן עם עמוקים, הכדורון האדום באף. לץ זה אחד שמבזה תורה וחכמיה. זה הכל. אומר, ומזה המקום פרצו החטאים האלה בכל ישראל, וידמה שאמר להם, מה לכם לעוד ירושלים וכי האלוהים... ובא האלוהים אשר עובדים הגויים. טוב שנעבוד אלוהים שעבדו אבותינו, שנעשה על ידי אהרון, שהיה נביא להיות לישראל חמורת משה. אמרו כי אלה אלוהיך ישראל אשר הלוך אמרת מצרים. שימו לב איזה קומבינה פה הוא עשה להם. אמר, אתם יודעים שגם גויים הולכים לירושלים? אתם יודעים שגם גויים התפילה שלהם מתקבלת שם? תגידו, בשביל מה לכם ללכת לירושלים, להתערבב עם גויים? זה לא בשבילנו. פה רק יהודים. אדם אומר, רגע, בוא נע, בעצם פה יותר טוב, נהיה ויכוח בעם. איפה יותר טוב? לא שזה, איך נקרא לזה, התגלמות הרשע. זה טוב וזה טוב, רק עכשיו ויכוח, מה יותר טוב? וירובע אומר להם, זה יותר טוב, לא בית המקדש, כי פה אין גויים. השם אמרו, תשמע, איך שאני לא מסתכל על זה? זה מקום רב המעלות? חבל שלא חשבנו על זה קודם. זה הכל. פשוט. אפשר להסיט אדם מן הדרך בחלקלקות לשון ובמס שפתיים. לא צריך יותר מזה. ואדם נופל.
בדיוק, נו, עכשיו לך תגיד להם את זה. אז הוא הביא להם... אז הם יודעים את התורה, הם קוראים את התורה. כן, אבל הוא אומר לך, מה זה? זה נכון כשהקדוש ברוך הוא בחר במקום, אבל הוא כבר לא בחר בהם. במי הוא בחר עכשיו? בי. זה הכל נכון. גם אני הייתי הולך לשם. אבל עכשיו יש אורה חדשה מהנביא. מהשם, נביא ואני. זה הכל, בזה זה נגמר. חלקה לקחה ארץ ישראל, לשבט יהודה ועשרת השבטים. הלאה, ויתה, פסוק הבא. מה אמרו, אנחנו מסיימים את הפרק המזרע השם. ויעשם, ויעשם את האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן. מורה ברותה 500 שנה. אחרי רגל הזהב קמים שני עגלים. והוא קבע להם חג חודש אחר כך. בטו במר חשבן. הבנתם למה קוראים לו מר חשבן? לא מר מיסטר, מר. למה קראו למרים מר, מרים? כי היה להם חיים מרים. עבודה קשה. זה מעניין, זה חודש שאין שום חג. לכן קוראים לו מר חשבן. כן, אבל דווקא בחודש הזה. כן, זו אחת הסיבות, לא קוראים לו מר חשבן. אומר, אומר, אומר הרד"ק, מה זה, מה זה בדן ובבית אל? הוא אומר, בית אל, קדוש יעקב אמר בית אלוקים, ודן שהיה בגבול ישראל, וישראל הלכו לשם והתרחקו מירושלים. כשאתה הולך לגבול, אתה עם הגב לירושלים, וכל מה שאפשר לעשות נגד זה שעם ישראל עלה לירושלים, הוא הצליח, הוא עשה, הוא עשה עבודה יפה מאוד. פסוק למד א', ויעש את בית במות, ויעש כהנים מקצות העם, אשר לא היו מבני לוי. מורי ורבותיי, אמרו חז"ל שאותו היום שהכניס ירבעם שני עגלי זהב, אחד בבית אל ואחד בדן, נבנה צריף אחד, וזהו איטליה של יוון, שמכל עבירה שישראל עושים, מוסיפים כוח לצוררי ישראל. אתם יודעים, מי הביא עלינו את נסראללה ואחמד הניג'אד? מי הביא את נסראללה? אנחנו בעצמנו. מרוב עבירות, אנחנו מעלים אותו. אפשר להוריד אותו. מרוב מצוות, אפשר להוריד אותו. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. ואם זה מרחיק אותנו, אז כל מי שעושה, נעשה, כתוב שם, כל המצר לישראל נעשה ראש. אתה רוצה להיות ראש? תצר לעם ישראל. מתי יכולים להצר לנו? רק כאשר אנחנו חוטאים. אז שיהודי אחר חוטא, לא נגיד, שיעשה מה שהוא רוצה, בעיה שלו. לא, זה פוגע בנו, הוא עושה חור. חור בספינה. צריך לקרב דרכנו, מה שאפשר, כל הכלים שיש, לקרב אותם. ככה אנחנו נציל את עצמנו, את כולנו. מורי ורבותיי, העגלים האלו התחילו כסמל, התחילו כקישוט, והפכו בסופו של דבר לעבודה זרה. כותב ככה, אתם יודעים שבזמן גדעון היה להם אפוד. איך הם עשו אפוד? הם לקחו, הרי בשלל היה נזמים. מה זה נזמים? טבעות כאלה ששמים באף. אספו אותם. אני פעם עניתי איך עושים את זה. ראיתי סרטון, כמה פעמים עברו את זה כבר, של הרב אמנון יצחק, שהוא אוסף עגילים מאנשים. מוריד אותם, כתר תורה. אז ראיתי באחד זה שהוא בנו, התיחו מזה, ובנו מזה כתר תורה, ויש חלק הרבה, יש שראות, זה מעגילים שנשארו. אז אתה רואה שאפשר לקחת את הטומאה ולעשות את זה לקדושה. אבל פה, אנשים אמרו שיש מעלה באפוד, התחיל כקישוט, כסמל, הפך להיות עבודה זרה. צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. כמה? אין לי שעון, אז מדי פעם תסמן לי. דון,
מה צריך להגיד לי מדי פעם מהשעה? אוקיי, אוקיי, אני מריץ. הלאה. כן, אז זה דיברנו. הלאה. עכשיו, נשאלת השאלה, למה הוא שם את זה עד דן? רחוק, זה הרבה ללכת ברגל. אתם יודעים שיש מושג בהלכה שנקרא שכר פסיעות? הם כל כך חשבו שזה טוב, שכדאי שיהיה רחוק, שנלך לדן ונקבל שכר פסיעות. אתה יודע דבר כזה? כשאנחנו באים לדון, אנחנו גם מקבלים... תלוי איפה רחנה את האוטו. אתם יודעים שאחד... הוא מקבל את זה. הרבה מצוות. אתה יודע שאחד הולך... שאחד הולך לבית הכנסת באוטו. באוטו! יש לך שכר פסיעות? כן. התשובה היא לא. תלוי איפה אתה מחנה את האוטו, אז יש ממלצה לחנות אותו בקצה רחוק, שיהיה לך שכר פסיעות עד לבית הכנסת. כן? אתם רואים, לוקחים דבר שהוא תמה, והופכים אותו לדבר עליון, וגם תקבל שכר פסיעות. יהיה לו שכר פסיעות. שכר פסיעות שימדדו לו כל אחד, עבירות, עבירה. כל צעד עבירה. יהיה לו שכר, אבל אתה יודע, זה שכר. הבעיה היא כשאדם מוצא צידוק לדברים שלו, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. ואתה מוצא הלכה שמגבה אותך, אתה שבוי בתוך זה, קשה להוציא אותך מזה. ושיבוש שנתפס, שבשת כיוון דעל על. שיבוש שנתפס, קשה לשנות. אומר הרד"ק הצדיק שלנו, על הפסוק הזה, לחטאת. מתחילה לא אמר לי אמר רבעם, לשם עבודה זרה היה עושה, אלא לשם האל. ואחר כך שב הדבר ההוא והיה לחטאת, שקיבלו כאלוה, וממנו יצאו לאלוהים אחרים בכל הגויים. לפיכך אמר, ודבר זה לחטאת. בסדר? המצודת דוד אומר, אם כי מתחילה לא הייתה הכוונה לשם עבודת כוכבים, אולם בעריך הזמן חטאו בהם ועשו מעבודה זו. זה התחיל ככה, זה ריתם, ככה כל דבר. סטייה. סטייה מן התקן. עכשיו, זה מה שרציתי לצרף לשבוע שעבר. והיה הדבר הזה לחטאת. איזה דבר היה לחטאת? זה ששמו אחד בבטל, אחד בדן. הוא אומר, אמר בי, הודיע ירובעם טעה בסברתו זאת. ירובעם טעה? מה הוא טעה? שחשב שכמו שרצו להקל מעליהם כובד המיסים, יחפצו להקל מעליהם מסע עלייה לרגל בדרך החוק והבאת הקורבנות. הוא אומר, ולא כן הדבר. הוא אמר, ירובעם עשה חשבון כזה. הם רצו הקלה בכסף ובהוצאות, אני עכשיו אקל עליהם פחות עבודת הקורבנות ופחות מצוות. אומר המלבים, תראה, בוא נלמד אותך משהו על הנפש של האדם. כי טבע האדם להתחייב את עצמו באיזו עבודה לשם. וכל שהדת תעמוס עליו עבודות קשות ומצוות רבות, כן יתה יותר אחריה ויעשם ברצון. ככל שאדם מתרגל בתורה, במצוות, הוא נכנס לזה, אפשר לראות את זה מהר מהר על חוזרים בתשובה שחוזרים מהר. אתה רואה את האהבה, את החשק, את האש. זה השם מטביע בנו את זה. אז עכשיו אתה לוקח אנשים שהשם הטביע בהם את התכונה הזו, ויש עומס. כן צריך ללכת, כן צריך להתכונן לפני, כן צריך לעשות עלייה לרגל, כן צריך לעשות קורבנות ותפילות שם. אנשים אוהבים את זה, הם מחפשים את זה, מחכים לזה. עד שהדבר הזה, מה ששם האחד בבית אל ואחד בדן, להקל מעליהם תורך הדרך, היה בעיניהם לחטאת. שההמון שלא השכילו להבחין בין עבודת המקדש השם ובין עבודת רגלי בית אבן, וחשבו שעבודת העגל רצויה היא, היה זה אצלם חטאת, מה שרצה להקל בעבודתה. והם עשו בהפך שלא הלכו לבית אל שהוא קרוב. מה הם עשו? הוא לא הבין מה הגודל של התאווה שיהיה להם אחרי מה שהוא עשה, יותר ממה שהוא חשב. אמר, רוב העם הולך עד דן, דן זה הרחוק. אמרו לו, בטח, אנחנו רוצים לשחק פסיעות, בהליכתנו וחזרתנו. הוא הופתע בעצמו. הוא לא הבין מה הגודל של
הפעולה הזו שהוא עשה. אנשים הלכו פחות לבית אל ויותר לדן. וגם יכלול בזה שעדי כן גדולה, גדלה חטאת ישראל, שיראו בזה עובדים הפסל בכל נפשם, הלוואי שעובדים ככה את הקדוש ברוך הוא. איזה מסירות נפש. אתם יודעים מה? זה מזכיר לי, וזו תביעה שתהיה, זה פחד פחדים מכל אחד מאיתנו. יעקב הולך לפגוש את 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 את, את איך קוראים לו? עשיו. אז מה אומר לו? עם לבן גרתי. אז מה המפרשים אומרים? ולא למדתי, אתה רק שמעתי, ולא למדתי מעשיו הרעים. אוקיי. אתה יעקב, מישהו ציפה, אתה שלם, יבוא יעקב שלם. מישהו ציפה שימד עם הרשע. שימו עכשיו את הרב שטיינמן, שיזכה לחיים טובים וארוכים, שנים רבות ונעימות. שימו אותו עכשיו ליד, לא יודע, תן לו, זה שם של איזה רשע עכשיו, יהודי, שישב לידו, הוא ילמד ממנו, ובכלל לספור אותו. מה זה ביעקב? ולא למדתי מעשיו, אנחנו צפינו שאתה תלמד מעשיו הרעים. אתם יודעים מה אומר פה יעקב? בכלל לא מה שאנשים חושבים. יעקב מצטער. מצטער שהוא לא למד מלבן. מה הוא מצטער? הוא אומר, אני ראיתי... סליחה. זה בסדר? הוא אומר, אני ראיתי איך הבן אדם הזה קם בשתיים לפנות בוקר ללכת לאיזה מסיבת מרעים. בכל שישן כל היום. נמנם כמה דקות וקם כמו אריה לבית הבירה והנרגילה והסמים. איך לא למדתי מהמסירות נפש הזאת לעבודת השם? כמה יכולתי ללמוד מהרשע הזה מסירות נפש לדבר שאתה אוהב? לבן אהב את זה. כישופים, וזה שעות היה יושב ועוסק בעשנים כאלה ובטרפים. הוא היה אומן. זה עבודה של שעות. אומרת, ולא למדתי, הייתי צריך ללמוד. לקחת את כל הכוח הזה ואת הרצון הזה, ולהשליך את זה ולכוון את זה לכיוון עבודת השם. חבל שלא התעמקתי בזה יותר. כן? רוצה לי משהו? לא. לא. אוקיי. אז סיימנו את הפסוק הזה. אנחנו בפסוק למד בית ויעש ירובעם חג בחודש השמיני ב-15 יום לחודש כחג אשר ביהודה ויעל על המזבח כן עשה בבית אל לזבח לעגלים אשר עשה ויעמיד בבית אל את כהני הבמות אשר עשה. השם מרחם עלינו. איזה תוכנית. נשאלת השאלה, למה בחודש השמיני ולא בשביעי, לפי הספירה התנכית שסופרים מניסן שהוא הראשון. יש חג בחודש השביעי. הוא דרש להם הלכה. אמר, איך קוראים לחג הסוכות? חג האסיף. מתי אוספים תבואה באמת? באמת אוספים את חג חשוון. זה הזמן. עד היום זה הייתה טעות. תשמעו מה שאני אומר לכם. הוא חידש להם הלכה. כתוב חג הסוכות, נכון? כתוב חג האסיף. מתי האסיף? תכלס, היו אוסיף. אבל הקדוש ברוך הוא מדאורייתא נתן להם את הימים בעצמם. בחודש השביעי, ב-15 לחודש. בטח, אבל הקדוש ברוך הוא גם בספר דברים אמר שצריך לשמוע לחכמים, תסור מדברים ימין ושמאל. ואני מלמד אותך הלכה. שאם כתוב חג האסיף, כתוב, רש"י מביא את זה. דרש להם חודש השמיני. מר חשבן הוא חודש האסיף ובו ראוי החג להיות. זה הכל. זאת אומרת שהתורה של הקדוש ברוך הוא נתן לנו היא טעות. לא, לא טעות. אתה יכול בזה. הוא לא מנע אותם בהתחלה ללכת בחודש השביעי, בחודש תשרי. אבל הוא אמר, אם אתם רוצים לדקדק במצווה, הוא אמר חג האסיף. מתי עושים תבואה? בדרך כלל במר חשבן. אז נלך במר חשבן. אנחנו נדקדק במצוות. בדיוק מה שהשם אמר. ללכת בזה, זה לא בדווקא, לא בדווקא. צריך לאפשר זה. הבנת?
הכל דרשות, הכל חוכמה, הכל הלכות. ככה אתה מדבר לעם. הרלב"ג אומר, אפשר שעשה זה כדי שלא יחלקו עליו הרוצים לעבוד את השם. הוא אמר, תראה, אם אני אומר לכולם אסור בתשרה, יהיה לי מלחמות פה. כי יש הרבה אנשים שאומרים תורה ומצוות. הוא אמר, אני מאשר גם זה וגם זה. ככה אתה מתחיל, מכניס את הלכלוך, את הארס. הם התרגלו, נעשה להם שם כיף ויריד, קופצים, הרבה מוקיונים, הרבה כיף לילדים, יהיה משחקים, יהיה יותר כיף פה. לעבוד השם, כי יוכלו לעלות לירושלים בחודש שביעי לעבוד את השם, כמו שנזכר בספר דברי הימים. גם זה וגם זה. ואיך בזמן השופטים? לא הולכים בית כנסת, היו הולכים. היו הולכים בית כנסת בבוקר, ולצ'ורץ' ב-12. גם זה וגם זה. ככה התחיל הכל, הכל מתחיל. כשאתה סוטה מן הדרך, אתה מאבד את העיקר, והופך תפל לעיקר. שימו לב שבפסוק הזה, כתוב 4 פעמים המילה עשה. תקראו יחד איתי. ויעש ירבעם חג בחודש השמיני, ב-15 יום לחודש, כחג אשר בידיו ועל המזבח, כן עשה. בבית אל לזבח, אשר עשה. אשר עשה. אז יש לי בהתחלה ויעש, ויש לי עשה עוד 3 פעמים. ויעש פעמיים. כמה יש לנו סך הכל? עשה ויעש. ויעס, עשה, עשה, עשה. 4 פעמים, נכון? לא, לא, למד בית, למד בית. רק למד בית. רק בפסוק? כן, רק בפסוק. כן. למה? אני לא ראיתי על זה פרשנות, אבל שאלתי את עצמי, למה כל כך הפסוק אומר, עשה, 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 כן עשה, ויעס. הוא סוטה, לא? זה הבנו כבר. כשאתה רואה אדם שהוא משתדל כל כך להשיג משהו, אתה רואה כמה מעורבות אישית יש לרובעם. כן? אבל יש פה יכול להיות עוד דבר. כן? בגלל שכתוב כל כך הרבה פעמים ויעש, ודיר עשה, ודיר עשה, אז זה כביכול שזה לא מהשם. הוא עשה, הוא המציא אותה. זאת אומרת, לא הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות. קלט בינגו. 100%. כל זה מי היוזם? הוא. השם יגיד לו תעשה עגלים, השם יגיד לו לבגוד בבית אל. אתה קיבלת מלוכה, תניג אותם כמו שצריך, תעלה איתם לבית המקדש. שלי, אני משריש שכינתי שם. בדיוק כמו שאריאל אומרת. הוא עשה. מה זה תאוות קנאה וגאווה שיכול להביא בן אדם לצאת מדעתו? והוא עושה והוא יוזם. הוא לא מתנהג כמו מלך. הוא מתנהג כמו איזה פקיד שרץ כל הזמן ממקום למקום ודואג לפרטים הקטנים ברמת הפינצטה. רק שזה יעבוד, שהתוכנית תצא לפועל. הוא בחרדות. חרדות ודאי, עד יום מותו היה בחרדות, שלא יבגדו בו ויעזבו אותו. שהוא הקנאה והגאווה שלו כל כך חזקים, שזה מכניס אותו ללחץ מאוד עמוק, יפה. עכשיו יש לו כהני במות אשר עשה, כהני במות אשר עשה. אז אם יש כהנים כאלה משבטים אחרים, מה יש להגיד עליהם? בסדר, אבל למי עכשיו יתנו תרומות ומעשרות? להם. מה קורה עם הלווים שצריך לדאוג להם? אין להם פרנסה. מה עם הכהנים? אין להם פרנסה. מה נעשה? צריכים לעלות עכשיו לירושלים. לא דואגים להם. איפה ידאגו לנו? איפה שמעריכים אותנו. עד היום הייתי לוי, תרומות ומעשרו, מעשר שני, מעשר כזה, היו נותנים לנו חלה, הפרשות, הכל דאגו לנו. מה קרה? הכל הפסיק. הפסיקו את התקציבים הממשלתיים. כבר נהיה אצל העם, אסור לי להביא לך. מה זה? אני מחויב להוא. בלית ברירה, אלפים נטשו את מגוריהם ועלו לגור בארץ יהודה. טרנספר. זה הכל. ויהי רצון. ויעל, פסוק למד ג', ויעל על המזבח אשר עשה בבית אל ב-15 יום בחודש השמיני, בחודש אשר בדה מליבו. כן? ויעש חג לבני ישראל, ויעל על המזבח להקטיר. פה כבר הוא משחק תפקיד של, הוא מקטיר.
מי הכהן הגדול? הוא בעצמו. הבנתם איזה שיגעון גדלות? איך קוראים לזה ביידיש? נרקסיזם, לא? זה מין יידיש כזה. מין יידיש כזה, כן. סוג של... הוא בעצמו מכיר, הוא בשבט אפרים. תגידו לי כמה פעמים שרואים פעולות שהוא עשה, גם ארבע פעמים. ויעל, עשה, ויעס, ויעל. עוד פעם הוא היוזם. עוד פעם זה לא ציווי אלוקי. עוד פעם... אנשים לא רואים שהוא משתגע, יוצא מגדרו? הרי אם זה ציווי אלוקי והכל צריך לעבוד כמו שצריך, תן לדברים לזרום. מורי ורבותיי, זה מה שנקרא אדם שמרגיש שכוחי ועוצם ידי. בלעדיי, אם אני לא ויעס, לא ויעל, ולא עשה, ולא עשה, זה לא יצא לפועל. היו אנשים אז בזמנו שהתלבטו עם מה שהוא עשה? בוודאי, בוודאי. היו רבים שהמשיכו לעלות לשם, ואנחנו נראה בהמשך הדרך, שהוא שם חיילים, שלא ייתנו לאנשים לעלות. תמיד יש צדיקים בדור שמחזיקים בקרן ובלפיד. המלבי"ם אומר, ולכן אמרו, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל הקדוש ברוך הוא. וכנסת ישראל שנאמר, גוזל אביו ואמו, הוא חבר לאיש משחית, חבר הוא לרובעם בנבט. איך הכניסו אותו פה? שישחית את ישראל לאביהם שבשמיים. שהאוכל בלא ברכה, מורה שכוחו ועוצם ידו עשה לו את החיל הזה. וזה היה חטא ירבעם. ויעס, עשיתי, עשה, עושה, אני, בשבילכם, לכם. וזה, השתדל, שיעורי תורה, כינס, לא ישן, נדיר שינה מעיניו. אני הכל, מה? רבותיי, זה לא סתם סיפור על ירבעם, על כל אחד ואחד מאיתנו. למה אתה לא מברך על האוכל? מה קרה? מי המצר ברך? אני קניתי בכספי, עבדתי קשה. וכמה אני עבדתי שקבל את הקלמנטינות האלה. התפוחים האלה, האוכל על השולחן, בעשר אצבעות. אתם יודעים שבפרשה שנקרא השבוע, הכל התחיל ונגמר בגלל ungratefulness, כפיות טובה. ויקום מלך חדש. לא משנה עכשיו כן חדש, לא חדש. יש ויכוח אם זה פרעו שנולד כשבדיוק... שיום הולדת פרעו, נולד עוד פרעו קטן. אפילו כך, הוא בן 80 צריך להיות כבר. מה, שכחת מה יוסף עשה לכם? מה כל האחים עשו? יש בגידה גדולה מזו במה שעשו לכם? רק הטיבו אליכם. בגלל הכפיות הטובה הזו, מצרים הגיעו לאן שהגיעו. ואיפה יש שהשם משלם על טובה? כאשר היו הבנות, יוכבת ומרים, מטיבות לאחרים, השם מטיב להם. אבל יש סיפור קצת יותר גדול מזה. יש אישה אחת שהטיבה והתורה בחרה בה. הייתה אישה אחת בפרשה, קראו לה בתיה. היא דאגה למי? למשה. תגידו, באיזה גיל היא פגשה את משה? 3 חודשים. היה לו ברית מילה? הוא נולד מעולה, עשו לו כזה אדם, אבל היה ברית מילה. תגיד, לא עשו קריאת שם? תודה. לא עשו קריאת שם? אבל היא לא הייתה אז, 3 חודשים אחר כך. מה ההורים שלו קראו לו? טוב. קרוב. טוביה. זה השם שלו, יש לו עוד כמה שמות, טוביה זה השם שלו. תגיד לי, ההורים נתנו שם? קראו לו את זה בברית? והתורה בחרה משה? אומר הקדוש ברוך הוא כן. תלמדו להכיר טובה, זו האישה גידלה אותו, לא יוכבד. היא גידלה אותו. היא טיפחה אותו, היא שמרה עליו, היא קראה לו משה, אני חותם על זה. תלמדו הכרת הטוב, מאז ועד עולם שמו נקרא משה ונכתב בתורה וקוראים לאנשים גם משה. עד היום. הכרת הטוב, זה א' ב', ברכה, ברכה, תודה על השם. אתה קם בבוקר, מילה ראשונה שאתה מתעורר, מודה, מודה. למדים אותך, הכל מתחיל ונגמר בכפיות התורה. כל הכופר בטובת חברו, סופו שיקפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. אתה מתחיל עם חבר, בסוף אתה לא עושה חשבון לקדוש ברוך הוא. זה הכל, ככה זה מתחיל ונגמר.
רוב הרבותיי, אנחנו נעצור כאן, בעזרה שנמשיך שבוע הבא, יש לנו את הסיפור עם הנביא עידו, ואיזה מעלה, יש לנו שם סרט, סרט הוליוודי, אפשר לעשות על זה. אנחנו, אני רוצה לקרוא רק לסיים את הקטע האחרון, ממש שתי דקות, מחובת הלבבות, וזה סיימנו להיום. אני נמצא, אנחנו נמצאים בתנאי השישי, וזה בדיוק מתלבש לנו על מה שדיברנו. מה התנאי השישי שתדע על מי לסמוך? שידע ויכיר את הטוב הרב שהאלוהים היטיב לאדם, ושהאלוהים התחיל להיטיב לאדם בהרבה חסדים וטובות. לא מפני שראוי לקח, כמה אנשים אנחנו רואים היום זה, מזמן אלוהים היה צריך לקחת אותו, אבל שמטיב לו. ולא מפני שהיה להשם צורך בזה, השם לא צריך אותו, לא צריך אותנו בכלל פה. אלא בתור נדבה טובה וחסד. כמו שבארנו לעיל בשער הבחינה, וכמו שאמר דוד המלך עליו השלום, רבות עשית, השם, כן? אתה השם אלוהי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ערוך אליך. אגידה ואדברה עצמו מספר. זאת אומרת, יש לנו תפקיד, לספר את מעשיו של הקדוש ברוך הוא בכל יום. מה השם עשה לי, מה השם עזר לי. תמיד שימו את הפה, בפה שלכם את הקדוש ברוך הוא. כמו דוד, כמו דוד, כמו יוסף. בלעדיי, האלוהים, האלוהים. כל דבר אצלו האלוהים. הקדוש ברוך הוא חנון ורחום, רוצה רק את טובתנו. בן אדם, לא. לפעמים באדם בגלל הגאווה והקושי, ובזה נסיים, הזכרתי עכשיו בזה, מה זה? אתם יודעים, יוסף, בסוף הוא מחל לאחים שלו או לא? נראה שכן. כולם אומרים כן. אתם יודעים שרבנו בחיה אומר, רבנו בחיה אומר, לא כתוב בשום מקום שמחל להם. והראיה, זה נכון. הוא אמר להם, זה הכל השם רצה, והשם זה, מה השם נעשתה, ואני אכילת לכם אוכל, הכל בסדר. לא כתוב שהוא אמר, מחלתי לכם, סלחתי. לא כתוב. ולכן היו צריכים לחזור בתור 10 הרוגי מלכות, אם מחל להם, למה חזרו? כדי לחפר על העוון. כמה חשוב שאדם יגיד לך, מחול לך, מחול לך, מחול לך. אז למה הוא בכה בסוף? התרגשות. לא, כן, אני אומרת, פשוט, אבל כתוב בסוף, כשהאחים באו אליו, אמרו לו על הסיפור שמה שהאבא אמר. כן, הבנתי, פשוט מאוד. הם חשדו בו שהוא יזיק להם. כן. אז הוא פחה, איך אתם חושדים בי? וזה לא אומר שהוא מחל. אני לא אזיק לכם. אבל בפנים אין הוכחה שהוא מחל להם. זה לא פשוט. זה היה בסדר מצידו? לא נכנס לזה, אני לא יכול לדבר על יוסף הצדיק, שהשם ידע עליו שהוא צדיק, אבל תקשיבי טוב, הגמרא מסכת יומא דף פי זין, עכשיו עמוד בית שמה, מביאה מעשה עם רב, והיה איזה בוטשר, איך אומרים בוטשר? קצב. הקצב הזה העליב את רב, קראו רב, כן? אז הגמרא אומרת, שהגיע יום, התקרב יום כיפור, והרב רואה שהבן אדם לא, הבוטשר הזה, השוחד, לא בא לבקש סליחה, הקצב. אמר, אתה יודע מה, אני אעשה כמו הקדוש ברוך הוא. בעשרת ימי תשובה הוא קרוב אלינו, קרוב השם לכל קורא אב, כדי שהשם יתקרב, כדי שאני, אנחנו מבקש ממנו סליחה, אני אלך ליד החנות שלו, הוא יראה אותי, הוא יזכר, הוא יבקש סליחה, שיבוא נקי. טוב, הוא עובר ליד החנות, רק ראה אותו הקצב, אמר לו, תסתלק מפה, אין לי עסק איתך. תראה, השם זימן לך אותו עד אליך. הוא היה בדיוק חותך, קוצץ בהמה פרם, יש עם כל העצמות הקשות, תוך כדי זה שסילק את רב, נתן מכה אחת, עפה לו חתיכת עצם, בגרון עשתה לו שחיטה במקום. בעורק הראשי, מת. מזה. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותך, אתה עוד חי. אתה יודעת מה הסיפור אחר בשביל שרה? היה פעם, בזמן האבא של הבן איש חי, היה האמא של רב יהודה פתיה. תקשיבי, על השכנה ממרמרת לה את החיים, זורקת לזבל ולכלוך, ומעליבה וצועקת, והיא צדקת, לא אומרת כלום. שום דבר.
שנים. יום אחד האישה הנודניקית הרשעית מתה. קברו אותה, יום למחרת באה לצדקת בחלום. בוכה, אומרת לה, בבקשה תמחלי לי. אומרת לה, אני בצער גדול, אני לא יכולה לתאר, תמחלי לי. היא בחלום אמרה, למחו לך, מחו לך, מחו שלוש פעמים. בלב שלם. תורה בבוקר, הזדעזעה מהחלום. עבר יום, הולכת לישון, בלילה היא באה לה בחלום עוד פעם. בבקשה תמחלי לי. אמרה למה? מחול, מחול, מחול. קמה בבוקר, אחרי לישון, בלילה עוד פעם באה לה. אמרה לה, ביקשתי תמחלי לי. אמרה, מה הולך פה? מחול לך בלב שלם. פעם רביעית באה לה, אמרה, זה לא עשה ככה. הלכה לרבי חכם אליהו, אבא של הבן איש חי, רבי יוסף חיים, אמרה לו, זה המעשה. קברנו אותה לפני כמה ימים. אמר לה, תשמעי, תקחי 10 אנשים מניין, לכו לקבר, תגידי לה, מחול לך, מחול לך, מול השם. מי שאחר יגיד, תגיד, אל תגזים, מספיק. אתה יודע מה עשתה לי? שתלך לאלף עזאזל, שתלך לגיהנום, איפה שמגיע לה. רשעים, דינם רחוק מרשעים ישועה. אני ולכם אלה פסוקים שיכולים להצדיק שלא צריך לעשות כלום בשבילה. אני לא חייבת לה כלום. אמרתי לה, עשיתי השתדלות, עזבו אותי. היא לא נרגעה. הלכה ועשתה השתדלות, והלכה לרב ואמר לרב, עשה, לך שאתה ב10 אנשים, תעשו לי טובה, תבואו איתי. הלכה ולקחה 10 אנשים, עמדו מול הקבר וצעקה על הקבר, אין שם אף אחד. מחול לך, מחול לך, מחול לך. באותו לילה היא באה לה בחלום, פעם חמישי. בחלום היא רואה אותה מאירה, ויש לה חיוך, ומחזיקה ביד אחד מים, כלי מים, קערה זכוכית מים, בקערה השנייה, ירק ירוק, לוביה זה הירוק. כמה אמרה, מה זה הדבר הזה? הלכה לחכם אליהו, אמר לה, תדעי לך, זה סימן טוב, שהמחילה שלך התקבלה כמו שצריך על פי ההלכה, ומה שראית בחלום, תדעי לך, תזכי לבן זכר שיעיר את העולם כולו מחוכמתו. זכתה לרבי יהודה פתאיה, שכל חכמי הרבי, הרב עובדיה, כולם למדו אצלו, ולא למד אצלו. הבנתם? שאדם לא מחזיק אצלו הכל, אני ואני ואפסי עוב, כי אני אראה לו מה זה, מגיע לו, השם מעניש אותו, השם מעניש, מה אני אפריע? אני לא מפריע, אני, שהשם יטפל בו. אתה תמחל, תעשה את שלך, אתה רק תרוויח מזה. איזה דבר גדול זה. נמצאנו למדים מורה ורבותיי, לא להתעקש, להודות לכל אדם, בן יהודי, בן גוי, למחול אחד לשני, ולפתוח בקדוש ברוך הוא שהוא איתנו. תודה רבה לכולם. אנחנו רוצים להודות לכם בשם ארגון אוהב ישראל על לימוד התורה הזה אצל משפחת גולדשטיין. תהיו ברוכים, לאל עליון, שבוע טוב.